ניסוי מספר 3 לפרויקט של תקשורת בין שתי המכוניות. בניסוי זה אנחנו עבדנו עם חיישן מרחק אולטרסוניק. זה החיישן מרחק. שילבנו אותו גם כן עם תצוגת אולד כדי שהוא ידפיס על התצוגה את המרחק שממנו נמצא המחסום. השלב הראשון שלנו היה בסימולציה. כשראינו שהכל עובד, העברנו את הקוד לתוכנה ארדואינו IDE. זה קוד התוכנית עצמה. ועכשיו ניתן לראות שגם לא רק בסימולציה הכל עובד, אלא גם באופן המעשי. הנה עומדת הקופסה מול המכונית שלנו, אולטרסוניק קולט שהמרחק הוא 11 סנטימטר, 11.5 בערך, ומדפיס על האולד. אם אני מרחיקה את הקופסה, ניתן לראות שגם המרחק משתנה, שזה עכשיו בערך 24 סנטימטר. וזה בעצם היה החלק המעשי של הניסוי 3.